אתה שונא שעושים לך את זה? למה אתה עושה את זה לאחרים? אתה לא אוהב שעושים לך את זה? למה אתה עושה את זה לאחרים? איך אמר לי פעם מישהו? הוא לא מתבייש, הלך סיפר לכולם שהבת שלי בגדה בחתן שלי. הוא לא מתבייש. לא מתבייש, הרב. הלך סיפר לכולם שהבת שלי בגדה בחתן שלי. שאלתי אותו, הבת שלך התגרשה? כן, בסוף התגרשה. זה נכון? אומר לי, מה זה משנה? זאת הבת שלי. אמרתי לו, תגיד לי, אני שאלתך שאלה. פעם אתה, אולי, אני שואל. פעם אולי, לכלכת על מישהי שבגדה בבעלה? תחזור אליי עם תשובה מחר, אל תמהר. לא עבר 10 שניות, הוא אמר לי כן. אמרתי, למה לכלכת עליה? כי היא בגדה רבנו. אתה לכלכת כי היא לא הבת שלך. אם היא הייתה הבת שלך, אתה לא היית מלכלך עליה, גם אם היא בגדה 10 פעמים. אתה יודע למה? כי זה הבת שלך. הרבי אלה, אלה ככה, אה? הוא יכול לפגוע בך בשם הצדק, בשם האמת. בוא נראה אותך מדבר על הבן והבת שלך. בוא נראה אותך עושה את מה שאתה, אה? פתאום אתה בוכה? פתאום אתה מרחם? פתאום אתה שוקל? פתאום אתה חושב פעמיים, אה? פתאום אתה אומר, לא, לא, שלא ידברו, לא, לא. למה? כי זה משלך. אומר הלל הזקן, קח את כל התורה! כל התורה, רבי אייל, כל התורה! כל מה שאתה לומד, תרי"ג מצוות, ספר החינוך, הלכה למעשה, שולחן ערוך בית יוסף, פלפולים, חוכמות, משלי, קהלת, שיר, סודות, פרדס! כל מה שלמדת, תורה, נח, תורה נביאים כתובים, גמרות, משניות, מדרשים, דרוש, איפה לא הגע? קבלה, בלי קבלה, עם קבלה, קבלת שבת, מס, בלי, מה אתה? ביטוח לאומי, מה אתה רוצה? הכל מסתכם בדבר אחד. גמרה, שבת, למד, א', אומר אז די חמד, למה היא נקראת דווקא בשבת, למד, א', שבת זה שנת השבע, אלף, זה יום השביעי, זה הנפש, לנוח, זה יום מנוחה. כנגד יש את השבע אלף שזה עולם הבא, כנגד השבת. ומה זה למד א'? למד א' זה לא. דבר אחד לא תעשה. אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך. אתה תזכה להיות בחלק לעולם הבא. איך אמר לי רבי עודד, אמר לי הרב, כל סכום שבעולם אני מוכן לשים. כל סכום, איזה עורך דין. אין הרבה עורכי דין עם צדיקים. איך אמר לי פעם עורך דין? עורכי דין זה עורכי דין. עורך דין אמר לי בעצמו. אבל זה צדיק, צדיק. אמר לי, כל סכום שבעולם רבנו, רק אני רוצה שהרב ידבר יותר על אדם לחברו. כל מהות היהודי הזה, רבי הלל הזקן, היה אדם לחברו.